בואו נמשיך לצעד החמישי, ואולי החשוב ביותר. צרו ערוץ פתוח לשיח רגשי עם הילדים. זה נכון גם לשלבי ההכנה לקראת כיתה א', וזה נכון גם אחרי שמתחילים את כיתה א' לשלבי ההסתגלות. אני עושה זאת גם בבית עם ילדיי הפרטיים, ואני עושה זאת גם בגן כשעולה הצורך בעזרת מחברת שיח. במחברת אנחנו מתעדים שיחות. ברגע שהתוכן מתועד בכתב, הילדים מעניקים לו משמעות אדירה. הם מרגישים שמה שהם אומרים הוא חשוב, הם מרגישים שהם עצמם חשובים. לפני שאנחנו מתחילים בתיעוד של שיחה חדשה במחברת, אנחנו קודם כל נקרא בקול את השיחה הקודמת. כך בעצם הילדים יבצעו רפלקציה, הם יעבדו שוב את התוכן, את מה שנאמר בשיחה הקודמת, ויעניקו לדברים משמעות נוספת. אז איך כדאי לגשת למחברת שיח? קודם כל אנחנו ננסה לזהות אמירה של הילד. אולי איזשהו רעיון שהוא העלה, או אמירה מעניינת שהוא אמר, ואז אנחנו פשוט נגיד לו, וואו, מה שאמרת זה נהדר, זה מעניין, בוא נכתוב את זה במחברת. מכאן, מהמקום שבו העצמנו את הילד, יהיה מאוד מאוד פשוט וקל להתחיל שיח חדש. זה כלי מדהים שעובד לי באופן אישי נהדר. אם אתם מחליטים לנסות, אז אתם מוזמנים לכתוב לי ולספר לי איך הולך לכם.